יכול לסבול שאתה קטן. אז אנחנו נלחמים אחד על להקטין את השני, נלחמים זה בזה, והעולם הופך להיות אפור ושחור או לבן, ואחד לא נותן קיום לשני. אז אני רוצה לקוות שבמערכת יחסים, במקום אני צודק ויודע, ואתה כלום, ויש לנו את הזעם והאלימות, אנחנו נדבר את הרגשות שלנו, נשתף, וניצור אמון אחד של השני. ברגע שאנחנו מספרים את הסיפור, גם אם הסיפור הוא כואב, ואנחנו משתפים את בן הזוג בסיפור הכואב שבתוכנו, אנחנו יוצרים אמון. ואז יש הרגשה של אם יש אמון, אז יש לי הרגשה של ביטחון, ואני יכול לסמוך על הבן אדם הזה, ואני מסוגל לאהוב אותו. אז אני רוצה, הלוואי והסכמה הזאת יישאר לכם בדמיון, ותבינו שבין שחור ללבן מצויה האמת הרגשית, בין שחור ללבן יש את הפחד להתקרב ולהיחשף, בין שחור ללבן יש סיפור שהיה וסיפור שיהיה, בין החושך לאור יש תקווה לאינטימיות ואהבה, בין החושך לאור נציץ את האור הפנימי ונתגלה ונחשף. כי ברגע שאתה מספר את הסיפור שלך, ולא משנה מה הוא מכיל, וברגע שאתה משתף את בן או בת הזוג שלך בכאב, בחשדנות שאתה חש, בחוסר האונים שאתה מרגיש, ובקושי שלך לדבר את עצמך, אז מתחיל הקשר האמיתי. כי אם אתה מעמיד פנים שהכל בסדר, והיום כבר לא מתינה אהבה, ואצלי הכל בטוח, והכל קיים והכל נפלא, אז זה נשאר עלום ונשאר בגדר הנחות, ואין אמת צרופה. אבל אם אתה מספר ומשתף, החבר שלך, יש לו גם את הצרות שלו. גם לא הוא מזהה את המקום הרגשי שאתה נמצא בו. ואם אנחנו מסתכלים על מה שאמרתי קודם, בעצם אנחנו בחרנו את בן הזוג, ובחרנו את בן הזוג מהמקום המוכר וידוע שנמצא בתוכנו. אז איפה ההתיימרות? איפה ההתיימרות? למה לא לבוא ולהבין שבזוגיות, גם אם משהו לא עובד לי, אני צריך להגיד תודה, כי הוא שימש לי כמראה של מה שלא עובד אצלי, כי כל האחריות שלי היא לתקן אותי. וברגע שאני מתקן אותי, אז אני משתבח וגדל וצומח מתוך הקשר הזוגי. עכשיו, אנחנו סוחבים המון תמונות מנתינוק שיצא לאוויר העולם. הוא זקוק לתחושה של שייכות ותחושת ביטחון. אבל אם האמא לא מצויה במקום שבו היא נותנת לילד, לתינוק שלה, תחושה שהיא נוכחת, שהיא רואה אותו, שהיא מעניקה לו את תשומת הלב שלה, בגלל כל מיני סיבות היא חייבת לרוץ לעבודה, היא עסוקה, היא טרודה, יש לה עוד ילדים, ואין לה סבלנות להעניק לכל אחד מהם את הכמות האנרגיה, כמות תשומת הלב שהוא זקוק. הילד יחוש שהוא לא מקבל, שהוא רעב, הוא רעב לתשומת לב. ואם הוא רעב לתשומת לב, בין אם זה בחיים הראשונים או לאחר מכן, הוא כל הזמן יבקש תשומת לב. ואנחנו מכירים שיש ילד שכל הזמן מנדנד ואומר לאמא שלו, אמא, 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 והיא כל כך רצה לאיזשהו מקום, היא בסוף אומרת לו, תפסיק, די. אז הוא אומר, הנה עכשיו קיבלתי תשומת לב. ויש ילדים כאלה, כי הם לא באמת מעריכים את עצמם, ואחר כך הם ילכו למערכות יחסים, שאנשים, הם יבקשו תשומת לב שלילית. סליחה, הם יבקשו תשומת לב שלילית, והם לא יקבלו אותה. אז אני מקווה שאנחנו נהיה במקומות אחרים, שאנחנו נוציא
את כל הזיכרונות ילדות ואת כל התמונות שנמצאים אצלנו בתת המודע, שהרגשנו דחויים והרגשנו אמא הייתה עייפה מדי, או חווינו נטישה, או אובדן, או עצב, או לא נתנו לנו את הבקבוק בזמן, או שהאימא לא יכלה להעניק בגלל מציאות שלה. כל אלה יוצרים אצלנו את המידע בתוך תת המודע. ועוד משהו, אנחנו גם, המידע שנמצא בתוך תת המודע גם מגיע אלינו עוד לפני שנולדנו, מכל ההיסטוריה המשפחתית שלנו, מהאבא ומהאימא ומהסבתא ומהסבא וסבתא רבה. ואם לא עובד לנו משהו במישור הקיומי עכשיו, כאן ועכשיו במציאות שלנו, ואנחנו מתחילים לפשפש בשורשים של הנפש שלנו, ואנחנו מוצאים סיפור טראומטי שסבתא עברה למשל בשואה, וברגע שאנחנו מזהים את זה, אנחנו מנקים את זה, מטפלים בזה, ופתאום השורשים, החוטים בשורשים, מתחברים אחד לשני, ואנרגיית החיים מתחילה לזרום, לא רק לחיים שלנו, גם לחיים של אלה שנפטרו ועברו מן העולם, ואלה שקיימים גם לצאצאים, והחיים שלנו פשוט נראים כאילו אנחנו מצויים בזרימה ובאנרגיה חיובית, ואנחנו, אני רוצה לחלוק אתכם תמונה נוספת, אני מקווה שאני אמצא אותה. אני, הנה, התמונה הזאת בעצם, אני אוהבת מאוד את התמונה הזאת, כי היא מזכירה לי, היא מזכירה לי נחל, היא מזכירה לי, יש בסידור בערב שבת ברכה שמדברת על הבריכה שהיא מקור כל הבריכות, שהיא בעצם הברכה שהיא מקור כל הברכות, והיא זורמת, הבריכה הזאת זורמת לתוכנו. עכשיו, אם החלוקי נחל והאבנים חוסמים את המעבר, אנחנו לא יכולים לקבל את המים האלה. ואם אנחנו עושים עבודה שבה אנחנו מסירים את האבנים אבן אחר אבן, ואנחנו פותחים את המעבר, אנחנו יכולים להיות בעולם שכל הזמן אנחנו משופעים בשפע אלוקי, בשפע של חיות, בשפע של בריאות, גם פיזית וגם רגשית, בתחושה שאנחנו אהובים, ואנחנו יודעים להגיד שאוהבים, שאנחנו אוהבים אחרים. אז מה זה להיות? להיות זה, החיים רוצים שנדע לשחות, החיים רוצים שנדע לשמוח, החיים רוצים שנדע, רוצים שנאהב, החיים רוצים שנדבר. אז מדוע הפחד עוצר, משתיק ולעיתים משתק? ממה אנחנו פוחדים? מה מונע מאיתנו מלהתנסות? מה הצבע העדשות שצובע לנו? מה הצבע שצובע לנו את העדשות? בואו ננקה את העדשות שלנו ונסתכל על החיים מזווית אחרת. נכיר אותם דרך הצבעים, נכיר אותם דרך החוויה של הצבע, וברגע שאנחנו נזהה את העולם הצבעים שלנו, אנחנו נוכל לשפר אותו, לנקות אותו, ולרפא את עצמנו, ולבחור בן זוג או בת זוג נכונים. אני מזמינה את מירב, שמסתתרת מאחורי, אם מירב, אם את כאן, אני מזמינה אותך לבחור פה צבעים. לעצמך, ואם יש לך זוגיות, או את רוצה בן זוג בחיים, מישהו, אז תבחרי את הפנטזיה הזוגית שלך, אם אין לך קשר זוגי. מירב, את איתנו? כן, אני איתנו. אבל בבקשה, אני רוצה לשמוע אותך.
מה בדיוק את רוצה שאני? אני רוצה שתבחרי בקול רם, אם יש לך מיקרופון זה יהיה מצוין. תבחרי צבעים, אוקיי. תבחרי צבעים מהחוצה לתוך המעגל, קודם למעגל הפנימי. קודם למעגל הפנימי. נכון. אני רוצה כתום, צהוב, רגע, אדום, רגע, ירוק. רגע מתוקה. כתום, צהוב, צהוב. אדום, אדום. ירוק. איזה ירוק, או בהיר? ירוק בהיר. ירוק בהיר, יופי. ויש לך בן זוג? כן, יש לי בעל פה. אוקיי. אז בואי תבחרי צבעים שמאפיינים את הבעל שלך. קודם כל. אלא אם הוא רוצה לבחור, זה בסדר. מה ככה אינטואיטיבית או שהוא יבחר גם מה בעצמו? שאת רוצה. איזה קצת אתה בוחר? ורוד. ורוד. חלק. חלק. רגע, חלק. ירוק. ירוק כהה. כן. וצהוב. וצהוב. תשמעו, יש לכם שתי תנועות בנפש. תנועה אחת היא אני יוצאת מתוך עצמי החוצה, לעולם, וזה מאפיין אותך, מירב. זה אומר שיש לך מה להגיד. את מטפלת? כן. במה, באיזה תחום? מטפלת רגשית. בתת מודע. הבנתי. אז פסיכותרפיה, תת מודע. אוקיי, אז רואים שאת מטפלת. ואת עובדת עם שליחות שבה את נותנת מעצמך ומהיכולות שלך ואת מאוד טובה בלהגדיר דברים ולדבר את הדברים ולהביע את עצמך ולעזור לאחרים ואת עושה את זה מאוד בצורה רגשית מאוד ואת השליחות שלך באמת להעשיר את העולם בו בזמן שבעלך ההתניה הראשונית שלו שהוא רוצה, הוא רוצה לתת והוא נמצא במקום שהנתינה שלו הוא רוצה לתת מה שנקרא עד אין סוף כי זה הדבר הראשון שהוא פועל מתוכו, מתוך הכמיהה לתת אבל קשיים שהיו לו בגיל ההתבגרות מול אנשים, מול אולי ילדים אחרים, הורים, משהו שהיה שם, זה גרם לו לפחד, ובמקום לרצות להביא את היכולת שלו החוצה, הוא בודק כמה אנשים אוהבים אותו, מעריכים אותו, כמה הוא שווה, כמה הוא ראוי בעיני אחרים, הוא רוצה שיפרגנו לו, הוא רוצה שיגידו לו שהוא בסדר, הוא רוצה, והוא כל הזמן מתקדם אבל בצעד אחד קדימה, צעד אחד אחורה. אני אשמח לתגובה שלכם. מה אתה אומר, משה? כל אדם אוהב שמפרגנים לו. האדם הוא כמו צמח, אם נותנים לו מילים טובות וזה, הוא צומח, הוא פורח. כל הזמן. מוישה, תקשיב. ומזה אנחנו גודלים, מזה אנחנו גודלים, מהמילים הטובות, מהפרגון, מהנתינה. יש לי שאלה, מוישה. מה אתה עושה בתחום, בעולם היצירתי? בעולם היצירתי? אתה יוצר? אני טכנאי של... יש לי עסק, שהעסק שלי כאילו, זה האומנות שלי, שאני יודע לטפל במכונות שאני מתעסק איתן. זה התרפיה שלי. תקשיב, אתה אמן יוצר. כן. אבל אתה אמן יוצר ואתה עושה נפלאות בתחום הזה. זאת אומרת, אתה גם תלך, אתה פראייר. אתה תלך ותעשה מי שיעיר אותך בלילה.